בתפיסה המזמור והפזמונים שדיברנו עליו, אני מכליל, ואני לא בטוח שזה נכון, להכליל את הודו להשם כי טוב כי לעולם חסדו, שמופיע בצורות כאלה ואחרות, גם בזה של ההלל, גם במה שאנחנו קוראים הלל הגדול וכדומה. אני מכניס את זה בתוך הנחה שעתיד עולם חסדו הוא פזמון, אבל למרות שאני לא בטוח שזה נכון. אבל בואו קודם כל, נראה לי, וזו הטענה שאני מבקש לטעון, שבמזמורים מעין אלה, כמו כאילו עולם חסדו, יש, שאלת התוכן היא שאלה שנייה. כלומר, בכל המזמורים עד עכשיו דיברנו על כך שהנושא התוכן הוא הנושא המרכזי, ונושא הצורה הוא הנושא המשני, או הוא הכלי. במזמורים כמו הודו להשם כי טוב, כאילו עולם חסדו, במזמור בעצם, או במקומות כאלה, אני חושב שזה לא יהיה נכון להגיד את זה, לדעתי יהיה נכון להגיד בדיוק להפך. והוא שקודם כל, אלה הם מזמורי טקס, אלה הם מזמורי אירוע, שנאמרים ברוב העם, והפייטן אומר את המשפט הראשון, והקיל עולם חסדו, הציבור עונה. אתם יודעים שיש מחלוקת בין התנאים, בין האמוראים, לגבי השאלה איך נאמר שירת הים. האם העם כל הזמן חזר, משה רבנו אמר פסוק, והעם חזר ואמר שיר לשיר כי גאו גאסוס ובור רמה בים, או שהעם אמר פסוק אחרי פסוק אחרי משה רבנו, יש גם דרך שלישית, אני לא זוכר כרגע. אתם יודעים שיש מחלוקת בהלכה, בהלל. למרות שזה לא כל כך מחלוקת, אלא אנחנו, לא כמו שאנחנו עושים שהציבור אומר יאמר נא ישראל כאילו עולם חסדו, יאמרו נא בית אהרון כאילו עולם חסדו, אלא הציבור צריך להגיד הודו להשם כי טוב כאילו עולם חסדו, שהחזן אמר וכן הלאה, כן, כלומר כל מיני עניינים, כל מיני צורות, שבסופו של דבר מלמדים, אם אני מסכם, שמדובר פה על חזן ומקהלה, חזן ומקהלה ורדומה. האשכנזים לא כל כך מכירים את זה, אצל הספרדים זה מאוד, מאוד רגיל, דיל ויעבור, דיל ויעבור, דיל ויעבור. אצל האשכנזים יש עצבנות, שאתה גם צריך להגיד את, שאתה גם צריך להגיד את מה שהחזן אומר, את מה שהקהל אומר, ואת שניהם, ואפילו וכדומה. תמיד יש מין עצבנות כזאת, כאילו, בעולם הספרדים בכלל, כל המושג הזה של צירוף יחידים לקהילה, אני זוכר בתור ילד, בכנסת של אבא שלי, שאבא שלי גר, אז ליד זה זה בכנסת ספרדי. יום אחד הגעתי שם, במלחם, זה היה כתוב בשבת, גורמים את כל הזוהר. זה, אמרתי, וואלה, הזדמנות בלתי רגילה, לקרוא את הזוהר פעם מההתחלה, אבל אני לא יודעת כמה זה זוהר, מה זה זוהר, אז הייתי נער. והזדמנות פעם אחת לקרוא את הזוהר מההתחלה עד הסוף. ואני בבית כנסת סוף סוף ככה שמח שהולכים לקרוא את הזוהר, ואז מה שעושה הגבאי מחלק, אתה תקרא את העמודים האלה, אתה את העמודים האלה, במקביל, כל אחד קורא שלושה עמודים, וגמרו את הזוהר, כן? כלומר הציבור גמר את הזוהר, רק אני קרא, אני לא זכיתי ללמוד את כל הזוהר בשבת אחת, אלא שלושה עמודים שהוטל עליי לקרוא, חוץ מזה שלא הבנתי כלום, אבל זה, אבל, זאת אומרת, המושגים האלה של יחסי ציבור קהילה, אבל גם בית הכנסת הספרדי בנוי ככה, כן, הוא בנוי ככה שיושבים מסביב לאיזשהו מרכז, ולא שורות שורות כמו שבנוי בית כנסת עצבני אשכנזי. סליחות, המקהל והחזן משלימים אחד השני. זה מה שאמרתי, אמרתי, כן, כלומר, ובעצם זה הופך להיות שיר ההלל של הקהילה. כן, או שיר ההלל של או שיר בקשת הסליחה, או כל דבר אחר של הקהילה, וזה בהחלט דבר. יותר מזה, צריך לדעת שאני עכשיו קצת הולך אפילו עוד יותר רחוק, זה לא בדיוק מה שזה. אני צריך לדעת, למשל, שבנוסח הגרא, נוסח התפילה של הגרא, אז בכלל, למשל בערבית, הציבור לא אומר שום דבר. החזן אומר, ברוך את השם המבורך, הציבור עונה, ברוך השם המבורך לעולם ועד. ואז רק החזן אומר. ברוך אתה השם אלוקים וכולם אשר בדברו מעריב ערבים וחוכמה פותח שערים ותבונה משלטים, כולם בשקט, לא אומרים אף מילה. ואז מגיע החזן, ברוך אתה השם המעריב ערבים, הציבור עונה אמן. זה הכל. ואז אהבת עולם זה, אוהב עמו ישראל, אמן. כולם אומרים שמע ישראל, ושוב, אמת ויציב רק החזן אומר. זאת אומרת, והציבור, אז אם אני מסכם את כל הדברים האלה, למרות שהם לא בדיוק כולם אותו הדבר, צריך לדעת שבתוך עולמו של הפיוט, עולמו של תהילים, עולמם של ההלכה, עולמה של התפילה, מדובר לא רק בשאלת
יחידים שאומרים ביחד משהו, אלא מדובר בדרכי אמירה ובפיוטים שהם פיוטים ציבוריים מצד עצמם, ושמלכתחילה נכתבו כפיוטים ציבוריים. נקודה אחרונה, אולי הלכה אפילו למעשה, הזכרתי את זה כמה פעמים בישיבה, מי שזוכר שלמדנו מגילה גם, הוכחתי את זה מתוך הסוגיה במגילה. כולנו מכירים את הביטוי תפילת יחיד ותפילת בית ציבור. אבל אני הוכחתי שלפי ההלכה יש מושג כזה שנקרא תפילת הציבור. ולדעתי היום חזרת השעת היא לא תפילה בית ציבור, להפך גם המשנה ברורה פוסק. המשנה ברורה פוסק להלכה שתפילה בית ציבור משמעה תפילה בלחש. שהתפילה בלחש, זאת אומרת, מי שרוצה להתפלל תפילה בית ציבור צריך לבוא ולהתחיל ביחד עם כל הציבור את תפילת 18. תפילת חזרת השעץ כיום, יכול להיות שהיא יוסדה מסיבות אחרות, אבל כיום חזרת השעץ מהווה תפילת הציבור. באמת, פירושו של דבר שעכשיו שליח הציבור שלנו מתפלל אלינו עכשיו כציבור, לא על הסליחה שלי ועל הרפואה שלי ועל זה, אלא אנחנו עכשיו כציבור מתייצבים לפני הקדוש ברוך הוא ואומרים, סלח לנו אבינו כי חטאנו וכדומה, והצורך לענות אמן בסופו של דבר, בסוף הברכה, שזה בעצם התפקיד שלנו. אתם יודעים, הזכרתי את זה, שהרב סולובייצ'יק, ההלכתית, היה בחזרת השעץ עומד כמו ב-18. כן, היה עומד ככה, בדיוק ברגליים רגל נשארה, כמו ב-18, כמובן שלא מסיח דעתו וכדומה, ובתור הדבר שצריך להיות תפילת ציבור, אומרים שהרב מסכים, לא יתכחה גם היום, לא יודע, אז בכל מקרה צריך, אפשר, זאת אומרת, צריך לשים לב לתופעה הזאת ולעניין הזה בכלל. אז אם אני מסכם כל מה שאמרנו עד עכשיו, מדובר פה בעצם כנראה במזמורים שמלכתחילה נכתבו כיחסי קהל קהילה. חזן קהילה או אומר קהילה, והקהילה הייתה חוזרת על קהילה, קהיל לעולם חסדו, קהיל לעולם חסדו, קהיל לעולם חסדו. כמובן, עכשיו אני נכנס רגע לתוכן. יוצא אפוא שגם התוכן הוא מקופל בשלוש המילים האלה. כלומר, התוכן הזה, שני דברים מרכזיים מקופלים בתוך התוכן הזה. נושא אחד הוא שהמזמור הזה הוא מזמור על חסדו של הקדוש ברוך הוא. אתמול ראינו מזמור גם על הכאב מול הקדוש ברוך הוא, כן? שופטינו אלוהים ירים הרביעי, או למה זנחתני, למה קודר ותלך בלחץ אויב. אבל המזמור הזה, מזמורי כאילו עולם חסדו, זה מזמור שנכתב על החשיפה, או לזיקה, או לקרבה, או למפגש עם שפת החסד של הקדוש ברוך הוא. זה דבר אחד מאוד מאוד משמעותי. ואני חוזר עוד פעם על המשפט שאמרתי לפני רגע. ריבונו של עולם מופיע אלינו בדרכים שונות. זקנה ביום דין, בחרות ביום קרב. לפעמים הוא מופיע באל בעלי חכמים, לפעמים הוא מופיע כאל קנו ונוקח. זאת אומרת, הקשר עם ריבונו של עולם הוא קשר מאוד דינמי, הוא לא קשר סטטי, שתמיד ריבונו של עולם מופיע לנו באותה צורה ובאותה התייחסות, אלא יש הרבה מאוד דינמיקה והשתנות בעניין. אז המזמור הזה קודם כל מדבר על ההיבט של החסד של ריבונו של עולם. והמזמון מבקש למתוח את החסד הזה, וכאן אפשר להבין את זה בשתי דרכים, לעולם. כלומר, לטעון שהאירוע הזה יש לו לא רק משמעות לנקודה שהוא התרחש, אלא גם לעולם, וזה לפעמים ככה ולפעמים ככה. אני אסביר לפעמים מה ולפעמים מה. לפעמים אני רק למד, זאת אומרת, לפעמים המקום המיוחל הוא שכשנאמר כי לעולם חסדו, פרשו של דבר של האירוע הזה הספציפי הייתה השפעה לדורות. לגוזר ימסוף מגזרים כי לעולם חסדו, אפשר להבין את זה במשמעות הרחבה של כי לעולם חסדו. למור, קריאת ימסוף לא הייתה אירוע חד פעמי שאירע פעם בעבר, אלא קריאת ימסוף היא בעצם במשמעות של שפע שמתגשם עלינו לעולם. זו אפשרות רחבה של הבנת המושג, כאילו לעולם חסדו. האפשרות המצומצמת היא שקריאת ים סוף, יש רצף של אירועים של חסד של הקדוש ברוך הוא. בריאת העולם, שמיים, קריאת ים סוף, נותן לכם לכל בשר וכדומה. וקריאת ים סוף מהווה דוגמית, כן? או דוגמה לחסד האלוקי. כלומר,
הנה, אתם רואים שלעולם חסדו של הקדוש ברוך הוא, כי זה הופיע פה, וזה הופיע פה, וזה הופיע פה, וזה הופיע פה, וזאת המשמעות המצומצמת. יש כאלה שהבינו את זה במשמעות המצומצמת, יש כאלה שהבינו את זה במשמעות הרחבה, יש כאלה שלפעמים ככה ולפעמים ככה, וכדומה. אבל זה המשמעות של הפזמון. נסכם מה שאמרנו עד עכשיו. אמרנו עד עכשיו, א', את ה... בכלל, את התפיס... את ההבנה שלפעמים יש מושגים שהם הולכים מהסוף להתחלה. כלומר, ממסגרת אל התוכן, ולא מן התוכן אל המסגרת. שתיים, שכי לעולם חסדו מבטא, הפזמון הזה מבטא, א', וזה בוודאות, את שפת החסד, את המפגש עם החסד האלוקי, ודבר שני, שאת המושג לעולם אפשר להבין בשתי דרכים, או במובן המצומצם של המילה, כלומר, שהנה עוד דוגמה ועוד דוגמה ועוד דוגמה שחסדו של הקדוש ברוך הוא מתגלה, או במובן הרחב והארוך של המילה, וזה שכל אירוע בעצם יש לו השלכה ויש לו הופעה לעולם, יש לו השפעה עלינו לאורך זמן ולאורך. עכשיו בואו נראה את המזמור עצמו. פרק קוף למד ה', הללויה. סליחה, פרק קוף למד ו'. הודו לאדוני כי טוב היא לעולם כזה. למה התבלבלתי ואמרתי קוף למד ה'? כי קוף למד ה', זה גם אצלנו בפסוקת דזמרה, מהווה בעצם את אותו פרק, כן? אבל לא בצורה של חזן קהילה, כן? הרי זה כמעט אפילו מסודר באותו סדר, חלק ממש באותם ביטויים וכדומה, אבל אנחנו כרגע לא נדבר רק את הפן הזה, אנחנו עוד נדבר על קוף למד ה' בהקשר, בנושא הבא שאנחנו נדבר, וזה המזמורים ההיסטוריים, אבל עוד נדבר על זה בהמשך. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. כלומר, המשורר מכריז בכותרת, אנחנו הולכים לדבר, אני הולך לדבר, כרגע השפע שכרגע נמצא בתוכי, החיבור שכרגע נמצא בתוכי הוא לריבונו של עולם כטוב ולריבונו של עולם כגומל וכעושה חסד, כן? ועכשיו, עדיין בתחום הקריאה, הודו לאלוהי אלוהים כי לעולם חסדו, הודו לאדוני אדוני כי לעולם חסדו. למור, הרבה פעמים אנחנו מוצאים את התבנית הזאת גם בתהילים, גם בתפילה, ענים זמירות, בכל מיני מקומות שבהם קודם כל אני מודיע מה אני הולך לעשות, כן? ענים זמירות ושירים כעירון, כי אליך נפשי תערוג, נפשי חמדה בציל ידיך וכדומה, ואחר כך מתחילה, יש כאן אם כן קריאה לקהילה וכדומה, אנחנו הולכים עכשיו להודות, הודו לשם כי טוב כי לא הודו, הודו לאדוני אדונים, הודו לאלוהי אלוהים וכדומה. עכשיו, על מה? אנחנו מתחילים, דבר שדיברנו הרבה פעמים, בתהילים זה תבנית שקיימת המון, קודם כל, הקדוש ברוך הוא כבורא עולם. דיברנו על זה גם בהללויה, הללו את השם מן השמיים, עלו במרומים, קודם כל, הקדוש ברוך הוא כבורא עולם. נכיר את זה בברכי נפשי. עוטה אור כסלמה, נוטה שמיים כראייה, המקרב המים על יותה ושם ימים וכו', קודם כל בריאת עולם. כלומר, קודם כל המפגש שלי עם הקדוש ברוך הוא כבורא עולם. למה בסדר הזה? ולו רק הסיבה הפשוטה ביותר, שזה כמובן האירוע המכונן, האירוע הקדום ביותר. ולא רק זה, התורה בנויה ככה, כן? כלומר, התורה בעצם בנויה בסדר הזה שמקדימה ומתחילה קודם כל עם הקדוש ברוך הוא, המפגש שלנו עם... זה לא כל כך מפגש עם הקדוש ברוך הוא, כי לא היינו שם. זה גם מה שרומז רבי יהודה הלוי, אנחנו לא היינו בבריאת העולם. אבל הידע שלנו, או הנקודה הראשונה שאנחנו חושפים ומגלים את ריבונו של עולם, הרי הוא בעצם הקדוש ברוך הוא כבורא עולם. וזה עקבי ושיטתי בכל המזמורים. דיברנו על שבת שמופיע בתורה פעמיים. בפעם הראשונה היא מופיעה זכר לבריאת העולם, בפעם השנייה זכר ליציאת מצרים. קודם כל, אנחנו מתחילים בהקדמה, בבסיס, בתשתית של בריאת העולם, כן? ואם כן, גם פה, עושה נפלאות גדולות לבדו, כאילו עולם חסדו, לעושה השמיים בתבונה, כאילו עולם חסדו, לרוקה הארץ על המים, כאילו עולם חסדו, לעושה הורים גדולים, כאילו עולם חסדו, את השמש המושלת ביום, כאילו עולם חסדו, את הרב בחורבים משעות בלילה, כאילו עולם חסדו, עד פה, הקדוש ברוך הוא כבורא עולם. האם יש הסבר למה הוא לא אומר לבורא את האדם, כאילו עולם חסדו, לזה? אני לא יודע, כל אחד יכול לשער. כל אחד יכול לשער. בחלק ממזמורי הבריאה זה כן מוזכר, נניח בברכי נפשי זה כן מוזכר. ואולי היינו צריכים להכניס את המזמור, במידה מסוימת קוף למד ו', וקשור גם למזמורי הבריאה, אבל אנחנו נצרף את מזמורי הבריאה לקוף למד ה'. זאת אומרת, נצרף את קוף למד ה' למזמורי הבריאה במקום קוף למד ו'.
וננסה להבין אולי למה הוא נעצר פה בנושא השמיים והארץ וכדומה. זה מאוד מזכיר את ברכת יוצר אור, כן? כלומר, מה שאני כל הזמן רומז, אם אתם שמים לב, יש מאמר ישן של רב יואל בעניין הזה, אבל אני הולך קצת בדרך אחרת, שהתבנית של התפילה שאנחנו מתפללים אותה היום, היא לא יום אחד הומצאה על ידי אנשי כנסת הגדולה. היא לא יום אחד הומצאה, יש לה תשתיות מאוד עמוקות בתנ"ך. והנה אנחנו רואים פה תשתית מאוד מאוד עמוקה בתנ"ך, כתב את זה כבר רבי יהודה הלוי, שכשאנחנו באים לקרוא קריאת שמע ולברך את ברכות היום, אנחנו מתחילים קודם כל עם הקדוש ברוך הוא כבורא עולם. ברוך אתה השם, יוצר אור, בורא חושך, עושה שלום ובורא את הכל. אור בלילה, אשר בדברו, מעריב ערבים, בחוכמה פותח שערים, תונה שנעיתים. כלומר, מה שאמרתי מקודם, שהמפגש שלנו עם הקדוש ברוך הוא, קודם כל עם הבריאה, הוא עקבי ושיטתי גם כשנכנס לתוך התפילה, וגם ביוצר אור וברא חושך אנחנו עוסקים בעיקר כמו פה במאורות. עוסקים במאורות, כלומר עד היום הרביעי. ולא כל כך עוסקים ביום חמישי והשישי, לא בבהמות. אני לא חושב שיש מקום אפילו לבהמות ביוצר אור וברא חושך, ואין מקום. זה גם ברור למה, אנחנו מברכים את הקדוש ברוך הוא על הקבע, על היציבות, על הזה, ו... אילו האדם והבהמות הם כבר עולם הדינמיות. גם הצומח לא כל כך מופיע פה. כן? שמתם לב? יש בורא שמיים, פרוקה ארץ, מאורות. זה המפגש של הקדוש ברוך הוא עם הבריאה, ואילו כל משהו דינמי בהוויה לא מופיע פה, בהקשר הזה. זה חלק ראשון. עכשיו, החלק ההיסטורי. למקם מצרים בבחוריהם, כאילו עולם חסדו, ואת עשר מתוכם, כאילו עולם חסדו. ביד חזקה ובזרוע נטויה כאילו עולם חסדו, לגזר בסוף מגזרים כאילו עולם חסדו, אוויר ישראל בתוכו כאילו עולם חסדו, נייר פרעה וחילו וים סוף כאילו עולם חסדו, למוליך חמור במדבר כאילו עולם חסדו, למכה מלכים גדולים כאילו עולם חסדו, והרוג מלכים אדירים כאילו עולם חסדו, לסיחון מלך האמורי כאילו עולם חסדו, להוג מלך בשן כאילו עולם חסדו, ונתן ארצה לנחלה כאילו עולם חסדו, נחלה לישראל עבדו כאילו עולם חסדו. אז אם כן, זה שוב נושא מרתק בפני עצמו. יש בתורה, בתנ״ך, בערך, נדע מה, 50 תיאורים של ההיסטוריה של עם ישראל. בערך 50 תיאורים, אולי אפילו יותר. דיברנו על זה, מי שזוכר, ביחזקאל, שלמדנו לפני כמה חודשים, ביחזקאל ט"ז, מה מתואר ומה לא מתואר. התיאורים הם שונים ומגוונים. הן בשאלה שהזכרתי מקודם, מה מתואר ומה לא מתואר, והן בשאלה איך מתואר. למשל, כשלמדנו יחזקאל ט"ז, דיברנו על כך, האם ההליכה במדבר מתוארת ימי זוהר, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה, או כימי סיוט, כמו שאומר משה רבנו, ממרים הייתם עם השם מיום דעתי אתכם. אנחנו מסכם את 40 שנות ההליכה במדבר. כלומר, אנחנו מוצאים לאורך כל הדרך, את ה... מבט ההיסטוריה שונה ומגוון. גם בספר תהילים יש המון פרקים היסטוריים. למשל, גם זה פרק היסטורי. בצאת ישראל ממצרים, בית יעקב מעם לא עז, הייתה יהודה לקודשו ישראל ממשלותיו, והעם ראה, הים ראה ואינו שרדי נסוג לאחור, ועבדו חיילים כבר כבני צור. גם זה סוג של תיאור היסטורי, כמובן זה תיאור היסטורי. אני לא הייתי שם אותו בתור הפרק ההיסטורי הראשון, אבל גם זה תיאור היסטורי. ויש עוד פרקים שמדברים על ימי ההליכה, ומאוד מרתק לראות מה נבחר, ואיזה טון נבחר וכדומה. הוא לא עושה פה, אין פה כמעט שיפוטיות, זה די אינטיות. יש, השיפוט הגדול הוא כאילו עולם חסדו. כן, מה חשבת, שלהרוג מלכים ולא כאילו עולם חסדו? לא, אבל אתה יכולת לכתוב מזמור גם, ותפתח האדמה את פיה, כי נקמה חסדו, כי לעולם נקמתו. כן, ובקורח. כן, אתה יכולת לכתוב ויכרות ברית עמנו כי לעולם ציוויו. אתה מבין? כלומר, אתה לא חייב לקרוא את ההליכה במדבר בתור חסד. כן? אתה לא... יש כמובן... או רק בתור חסד. לכן, יש פה משמעות שזה נכתב בשפת חסד, כן? עכשיו, מה השפת החסד? ותכף נשאל על איזה מאורעות נבחרו פה? אז בואו נחזור אותם. נבחר פה יציאת מצרים, נזכר פה, כן, קריאת ים סוף, נזכר פה ההליכה במדבר, נזכר פה המלחמות,
מלכים גדולים, מלכים נדיבים, תסיחון ומלך המורים, לאוג מלך הבשן, כלומר מלחמות על עזר והנחלה בארץ. זה מה שהוזכר פה. למה אנחנו עוד לא יודעים? בהערת אגב אני רוצה לומר, שברוב מוחלט של המזמורים ההיסטוריים לא מוזכר מתן תורה. לא מוזכר ונתן תורה תורה. סתם תופעה מעניינת שגם עליה צריך לתת את הדעת. ובהחלט יכול להיות שמתן תורה לא יתפס אם כן בתור חסד. זה קצת קשור לאותו סוף בסוגיה שלה, אבל דווקא קו אבו מודד, אני לא יודע כמה הגיעו לזה. או שזה לא חסד, או שזה פשוט לא אירוע משמעותי. לא אירוע משמעותי, נראה לי שזה בלתי ניתן להגיד. אתה יודע, או בניית המשכן לא מוזכרת פה. אתה מבין, כלומר, הרבה דברים לא מוזכרים. אני מתקשה להגיד שזה לא אירוע משמעותי. אני יותר נראה לי שבכלל זה לא בכך של חסד. זה קצת עולה בתוספות בדווקא קו אבו מודד, מי שכבר הגיע לגבי עלי הזכר. שתוספות שואל, הרי זה לא נחלק, לא נחלק כי זה פוסל אותה הפרה אדומה והתירוץ של תוספות תירוץ גאוני. אז לכן, השאלה היא האם מתן תורה היא חסד או מתן תורה היא כפה עליה וגיגית, סתם, תופעה מעניינת, אני רק רוצה להזכיר שמתן תורה לא רוחה. עכשיו, למה מופיעים האירועים האלה דווקא? וזו הטענה שאנחנו נטען בקבוצה הבאה שאנחנו לומדים, כלומר קבוצת המזמורים ההיסטוריים. אנחנו נטען שהאירועים מוזכרים לאור המטרה שהם באים לשרת. כלומר, המזמורים ההיסטוריים הם לא מזמורים שההיסטוריה עומדת במוקדם. אלא המזמורים ההיסטוריים אלה מזמורים שהמטרה עומדת במוקדם. והמטרה שעומדת במוקדם זה המשפטים שעכשיו אנחנו הולכים לקרוא. שבשפלנו זכר לנו כי לעולם חסדו, ויפרקנו מצרינו כי לעולם חסדו. נותן לחם לכל בשר, כי לעולם חסדו. המזמור הזה, החסד הוא, אני מחפש את אותם מקרים שבהם בשפלנו זכר לה. אני מחפש את אותם מקרים במזמור הזה שויפרקנו מצרינו. זאת אומרת, המזמור הזה, או שהוא אפילו נאמר על רקע איזשהו ניצחון במלחמה, על איזשהו יציאה מתוך מצוקה, לאומית. והמזמור הזה בא ואומר, ריבונו של עולם בעצם מלווה אותנו בחסדו במשך הרבה מאוד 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 אירועים, והנה בגדול הקדוש ברוך הוא פורט אותנו מצרים, הקדוש ברוך הוא פודה אותנו משביינו, כן? ועכשיו כמובן אני לא יודע לענות על השאלה איך נכנס נותן לכם בכל בשר כאילו לא חסדו, כלומר, איך זה מתקשר, אני לא יודע כרגע לענות לשאלה הזאת, אבל תרשו לי, אני אתן דוגמה קצת פרועה, כן? אולי זה כאילו הסיום של, אמרנו שעשינו הכל חוץ מהחיות והאנשים, אז אחרי שהבנו בשביל מה כל זה בא, בשביל בני אדם, אז עכשיו נותן לכל בסוף, זה כמו ברכי נפשי כזה, אתה עכשיו החיות והאנשים שמשלימו... אולי, הבעיה היא שזה תופס מקום קטן מדי. בסוף, אחרי ש... בסדר, וואה. לא יודע, אני לא יודע לענות. אני אציע מחשבה פרועה קצת, כן? אבל שאין לי שום בסיס, אני מדגיש שום בסיס, כן? אבל אבא נניח שיש מזמור בתהילים שמתאר את התחושה של יואב כאשר הקדוש ברוך הוא נגדו, כן? מה? כן. בפרק... תפתחו רגע פרק סם. ושוב, אין לי שום בסיס, אני רק רוצה לתת דוגמה. כן. הרי כתוב כך, למנצח, אנחנו עוד נדבר על הפרק הזה. למנצח על שושן עדות מכתם לדוד ולבא. בהצותו תרם נהריים ותרם צהובה, וישוב יואב ויחת אדום בגי מלך 12 אלף. כן, כלומר, כתוב לנו מפורש באיזה הקשר זה נאמר, זה נאמר בהקשר של מלחמה שיואב חוזר לכאורה מנצח. אבל יואב מתאר מצוקה איומה ונורא. אלוהים, זנחתנו, פרצתנו, ענפת, תשובב לנו. הרעשת ארץ צמתה, רפה שבריה כמעטה. הראית עמך קשה, השקיטנו יין תרעלה. מה? מה קרה לי יואב? פשט, בלי... מה קרה? מה? אני לא בטוח, לא קודם מדובר פה על מכה קשה במלחמה. להפך, אם מדובר פה על ניצחון במלחמה.
אבל מה קרה? מה? השיחות שלנו. לא, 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 כתוב, אני לא מבין מה, כתוב, מה קרה? הרשת הארץ. נכון. כנראה שקרה אסון טבע. כן? כנראה שקרה אסון, רעידת אדמה, או התמוטטות, שיטפון, או התמוטטות סלעים שחוסמת את דרכו עכשיו, והאויב עכשיו הולך לחסל אותו. כן? כלומר, אנחנו חוזרים, מנצחים, וריבונו של עולם ירעש את הארץ, צמתה, רפה שבריה. כלומר, הארץ מורעשת, נכון? זה מה שכתוב. לפי אפשר. ואז אומר יואב, ריבונו של עולם, אנחנו בשבילך נמצא, כן? ואז הוא פונה אליו, כן? למען יחלצון ידידיך, הושיע מנך ועלני, תחלץ אותנו. כן? ואלוהים, הרי אתה אמרת שאנחנו ננצח, ואנחנו ננצח, וכדומה. ועכשיו, פסוק י' ב', הלא אתה אלוהים זנחתנו, ולא תצא אלוהים בצבאותינו. ריבונו של עולם, אתה נגדנו. אתה נגדנו. ואיך אתה נגדנו? אתה נגדנו בכך ש, כפי שאמרתי, נראה לי שזה יותר תופעות טבע מאשר, האויב, כן? ואז הוא אומר, אבא לנו, מבקש יואב, אבא לנו עזרת מצר ושב תשועת אדם, באלוהים נעשה חי והוא יבוס צרים. עכשיו, אני לא, שוב, אני, האם יכול להיות שהודו לשם כי טוב נאמר כמזמור ניצחון המלחמה הזאת? ואז, בהודו לשם כי טוב, ריבונו שלם, הוא זה שבשפלנו זכר לנו, ויפרקנו מצרנו, כן, הבא לנו עזרה מצר, וכדומה, ואז יותר ברור, הנותן לחם לכל בשר כאילו לא מחסדו, אני מוסיף שוב, אין לי שום בסיס למה שאני אומר, אני מדגיש, אני רק רוצה להסביר מה זה יכול להיות. יכול להיות שיואב בין השאר, הם היו רעבים ללחם, צמאים למים. אם באמת הייתה רעידת אדמה והם עכשיו חסומים, אז הם רעבים ללחם, צמאים למים, ואז נותן לחם לכל בשר. כאילו לא מחסדו. זאת אומרת שהם מצא איזשהו דרך, איזשהו מוצא וכדומה. עכשיו, אני לא, אני מדגיש עוד פעם. לא אמרתי, זה לא מחשבה פרועה, זה מחשבה מתפרעת, כן? אני לא זאת הנקודה. הנקודה שאני מבקש להדגיש היא שיכול להיות שחסר לנו משהו באירועים שיראו שם שהיה קשור בה נותן לכם בכל בשר. יכול להיות, אני לא יודע. אבל בכל מקרה, אני מזכיר את זה כרגע בתור הקושייה, מה זה הנותן לכם לכל בשר? כלומר, מה זה בעצם עושה פה מבחינת נותן לכם לכל בשר? אני לא יודע, לא יודע בדיוק איך נכנס לפה נותן לכם לכל בשר. אז נסכם מה שטענו. מה שטענו הוא שהמזמור הזה הוא כנראה שבח והודיה על איזשהו שפל ועל פריקה מצר, כן? על עזרה מצר. ולכן קישבתי את זה לפרק סמך. העזרה מצר בעצם מציינת, הנה תראה איך הקדוש ברוך הוא עזר לנו מצר לאורך ההיסטוריה. במצרים, ים סוף, במלחמות, סיחון מלך אמורי, אוג מלך הבשן וכדומה. והמסקנה בשפלנו, זכר לנו, ויפרקנו, מצרנו. עכשיו, אני משער שנותן לכם לכל בשר קשור לדרכים שבהם מופיע הישוע עכשיו, רדו ליל השמיים כי לא לא מחזור. כן? כלומר, שזה המזמור. וזה מזמור, אולי, אני משאיר, כל השערה שנאמר עכשיו במפקד הצבאי המסיים של המלחמה, מזמור תודה ושבח לא יודע על ריבונו של עולם, על מה שקרה. זו השערה שלי, אני לא יודע מה. אין השערה. אין השמיים חוזר כאילו לתחילת הפרק? להתחלה, ודאי, ודאי. אז מה הקשר בעצם של השמיים לכל המהלך של הפרק? אם באמת הפרק מצא כאן איזושהי ישועה מצב של מלחמה, מה הקשר לה? לא יודע, תציע. קודם כל זה מה שכתוב. גם לא יודע. יש כאן עושים שכתובים אחד על השני. אני לא יודע. שאלה טובה? לא יודע. הוא רואה את הפרק הזה בתור הפרקים שהמבנה משפיע על ההבנת המזמור, או שזה כל התפרט? לא, אני חושב שהפרק מאוד משפיע על ההבנה של ההקשר של המזמור, לא של המזמור. המבנה. כן, מאוד משפיע, תבינו, המזמור הזה הוא מזמור ציבורי, קהילתי, שכנראה נכון בהקשר של יציאה ממשבר קשה של הצר. זה מה שאני אומר. לא צריך לראות שום ביטוי... לא, אנחנו כן רוצים, אנחנו כן רוצים. תסתכלו בדברי הימים, טוב, טוב שאמרת את זה, אני לא חשבתי על זה, אבל שאתה שואל. תסתכלו רגע בדברי הימים ב' במלחמה של יהושפט.
פרק, זה באמת דבר מעניין. עכשיו שאתה אומר את זה, אז פתאום אני... עכשיו אני עוד יותר משוכנע שאמרנו נכון. כן? בואו נקרא, סליחה, פרק, דברי המ"ב פרק כ'. כן? הסיפור הוא סיפור מאוד קשה. ויהי אחרי כן באו בני גואב ובני עמון ועמהם העמונים על יהושפט המלחמה. ויבואו ויגידו ליהושפט לאמור, בא עליך עמון רב לעבר לים מארם, והנה בחצצון דמה ואין גדי. וירא, ויתן יהושפט את פניו וידרוש לאדוני, ויקרא צום על כל יהודה. ויקבצו יהודה לבקש מאדוני, גם מכל ערי יהודה באו לבקש את אדוני. ויעמוד יהושפט נקרא ליהודה וירושלים בבית אדוני לפני חצר החדשה. איפה הפסוק הזה מוזכר בפסחים? לא הגעתם לסוגיית טבול יומה להיכנס לחצר החדשה שחידשו בהלכה, מוזכרת, ויאמר, אדוני אלוהי אבותינו, הלא אתה הוא אלוהים בשמיים, ואתה משה בכל ממלכות הגויים, ובידך כוח וגבורה, ואין ממך להתייצב. עכשיו שימו לב, זו תפילה של יאוש. הלא אתה אלוהינו, הורשת את יושבי הארץ הזאת מלפני עמך ישראל, ותתנע לזרע אברהם ואבך לאמור, לעולם. וישבו בה, ויבנו לך בה מקדש לשמך לאמור, אם תבוא עלינו רעה, חרב, שפוט ודבר ורעה, ונעמדה לפני הבית הזה ולפניך, תשמך בבית הזה, ונזעק אליך מצרתנו, ותשמע, ותושיע. ואתה, הנה בני עמון ומואב והר סעיר, אשר לא נתת לישראל לבוא בהם בבואם מארץ מצרים, כי שמו מעליהם ולא ישמידו. והנה הם גומלים עלינו לבוא לגרשנו מירושתך אשר הורשתנו. אלוהינו, הלא תשפוט בה. כי אין בנו כוח לפני ההמון הרב הזה, הבא עלינו, ואנחנו לא נדע מה נעשה כי הלך עלינו. שם לב יאוש, וכל יהודה עומדים לפני אדוני כבטפם לשם ובניה. והנה, כאן יש, הקדוש ברוך הוא מבטיח ליהושפט ישוע. ויחזיאל, בן זכריה ובן בניה, בן יעל, בן מתניה, לוי, מבני אסף, הייתה עליו רוח אדוני בתוך הקהל. ויאמר, הקשיבו כל יהודה ויושבי ירושלים והמלך יהושפט, כה אמר אדוני לכם, אתם אל תראו ואל תחתו מפני ההמון הרב הזה, כי לא לכם המלחמה, כי לאלוהים. קדוש ברוך הוא יעשה את המלחמה. מחר ידעו עליהם, הנם עולים במעלה הציץ, ומצאתם אותם בסוף הנחל, פני מדבר ירואל. לא לכם להילחם בזאת. התייצבו, עמדו, וראו את ישועת אדוני עמכם יהודה וירושלים, אל תראו ואל תחתו מחר, צאו לפניכם אדוני עמכם. נורא מזכיר את... את קריאת ים סוף, נכון? התייצבו ראו את ישועת השם אשר עשה לכם היום, נכון? ממש, לא, השם יילחם לכם ואתם תחרישון, ממש כתוב פה, נכון? אביאל? אוקיי? ויקוד יהושפט אפיים ארצה, וכל יהודה ויושבי ירושלים נפלו לפני אדוני, נשתחוות לאדוני. עכשיו תשימו לב מה קורה פה. עוד לפני שהמלחמה התחילה, מתחילים כבר, כל כך מאמינים בנבואה, שכבר מתחילים להודות להשם. עוד לפני המלחמה. ויקומו הלווים מבני הקהתים ומבני הכרוכים להלל לאדוני אלוהי ישראל בקול גדול למעלה. אוקיי? וישכימו בבוקר. ויצאו למדבר תקוע ובצאתם עמד יהושפט ויאמר שמעוני יהודה וישבי ירושלים. האמינו באדוני אלוהיכם ותאמנו. האמינו ונביאה והצליחו. אני מאמין בניצחון. הנביא אמר שיהיה ניצחון ואני כבר משורר על הניצחון. אוקיי? ויבעץ אל העם ויעמד משוררים לאדוני ומהללים להדרת קודש בצאתו לפני החלוץ ואומרים הודו לאדוני כי לעולם חסדו. וואלה אביאל. כן? האם יכול להיות שזה המזמור שלנו? זה גם מתאים להכל. כן? עכשיו אני לא אומר, זה כבר לא מחשבה פרועה, אני לא אומר שאני יודע בוודאות שהודו להשם כי טוב כי לעולם חסדו נאמר פה. לא, לא, יכול להיות, אני אומר, בצורה... הלכם לכל בשר, זה מבוזזים את השלט. יכול להיות, אולי נותן לכם לכל בשר, זה מבוזזים את השלט. אני לא אומר שזה נאמר פה. אני לא אומר. אני אומר שיכול להיות אחת משלוש. אחת, אין קשר. מה שלא נראה, נראה שמאוד מאוד יש קשר. נכון? כי התנ"ך גם מספר את זה כמו יציאת מצרים וכדומה. האפשרות השנייה, הקיצונית לצד השני, שזה חובר פה. שזה ממש חובר פה. כי זה ממש מתבקש, יש כל כך הרבה הקבלות בין הפרק בתהילים לבין כאן, כל כך הרבה הקבלות, שזה ממש בין קוף למדבב לבין פה. אפשרות שלישי, שזה מזמור ניצחון במלחמה, שנאמר פה ופה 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 ופה, ופה זה אחד המקומות. זה בסדר.
בסך הכל תמיד ככה, משפני וזכר לנו, ויפרקנו מצרים. אז אני לא יודע. אבל ההקשרים בין דברי הימים ב' פרק כ' לבין תהילים ק' ל"ו הם רבים ומגוונים. עכשיו מציע מלכיאל הצעה מעניינת, שהנותן לחם לכל בשר, זה צריך לדעת שמלחמה בתנ״ך, אנחנו היום זה לא כל כך בא לידי ביטוי אצלנו, אבל בתנ״ך מלחמה היא מביאה רווחה כלכלית. היא מביאה רווחה כלכלית, כמובן מלחמה שמנצחים בה. האמת היא זה גם היום, זה גם צריך לדעת. זו תופעה מאוד מאוד מעניינת, הרבה כלכלנים עסקו בה. הדוגמה הבולטת ביותר בתולדות מדינת ישראל זה מלחמת ששת הימים, אתם לא זוכרים, אבל לפני מלחמת ששת הימים היה ביטום מאוד קשה מבחינה כלכלית. לא רק זה שהיה קשה מבחינה כלכלית, היה חרם נפט. ב-65 אז הם הציעו בעצם את חרם הנפט, ומדינת ישראל הייתה בברוך, ואיך שהסתיימה מלחמת ששת הימים המצב הכלכלי טיפס עד לשמיים. יותר מזה, זה כבר היה שורש כזה. זה גם בלבנון. כן, גם בלבנון, מלחמה, מכל מיני סיבות, לא משנה כרגע, אבל זה לא אותו דבר. בתקופת המקרא, מניצחון במלחמה, מביא בעצם לשלב. זה לדעת שבסופו של דבר, ללוחמים משלמים בשלב. זה דבר שמאוד צריך להבין אותו. היום עושים את זה אחרת, היום מסדירים את זה על ידי ביטוח לאומי, על ידי תשלום דמי מילואים וכדומה, אבל אתם צריכים לחשוב, והם לא חושבים על העובדה הזאת. וגם זה יותר מצאת מצרים, הפיזר של הסרטיים. כן, חשבתי שזה מה שאמרת מקודם. כי גם פה כתוב לפירוט, הם ציעו בהם לרוב ורוכו של מפגרים וכלי חמודות ונצלו להם מסע. צריך לדעת, כן, כלומר, זה דבר מאוד עמוק, קצת דיברנו על זה בשיעור בעקבות הראייה, שיעור א'. אין... זאת אומרת, מצד אחד אנחנו דורשים מהיחיד למסור את הנפש על האומה. ויש, אבל מצד שני, צריך לפצות אותו. צריך לפצות אותו. זאת אומרת, הוא גם צריך להרוויח לי, ואין סתירה בין השניים. ואם אנחנו מצפים ממישהו שיבוא למלחמה, ימסור את הנפש על האומה, בינתיים המשק החקלאי שלו ייהרס, כי הוא מגויס, בינתיים זה וכדומה וכדומה, וש... נו, ואז הוא יחזור הביתה לחורבן מוחלט. אין שום סיכוי שתהיה שם, אין שום סיכוי שיבוא למלחמה כזאת. אבל סל דברי יש מה, אנחנו מגיעים... המון! הבית שלהם על הגב כאילו? לא, השלל יש בכפרים שאתה כובש, זאת אומרת, זה מתחיל קודם כל בכלי הנשק וצעדה וכדומה. מהמתכת, וזה ממשיך הלאה, בכפרים שאתה כובש, אם אתה מנצח במלחמה, אז פורשו של דבר שהכפרים הם בלי הגנה, כי הגברים היו במלחמה, ואז אתה שולל ואתה בוזל. מה? זה חלק... והמיוחד הוא רק, האם אתה קורא בתורה, משה רבן אומר לאסוף את כל השלל ולחלק אותו, שלא יהיה בזיזה פנימית. כן? כלומר, זה הסכנה, שתתחיל בזיזה פנימית, ואז יד תשלח ליד רעהו, שהצבא עצמו נלחם על השלח. המבחן הגדול הוא האם המפקד מצליח גם בסוף המלחמה, האם לרכז את כולם, להביא את השלח, לחלק אותו כחלוקה ממלכתית. ולא, כן. ואז יכול להיות, ואז דוד, לא רק זה, צריך לזכור, אם אתה זוכר בסיפור עם דוד, שהלוחמים, המצבים, מאוד אמרו של פלוגת מפקדה, לא לתת. נכון? זה מה שאמרו, מתי משמרים על הכלים, לא לתת. ודוד המלך אומר, אין כזה דבר. זה מבחנו של מנהיג, כן? מבחנו של... כן. אומרת תמיד שהעם לא האמין עליו. זה נכון, זה באמת אירוע מאוד מאוד חריף. מאוד מאוד חריף. באמת אירוע מאוד חריף, שזו הערה נכונה. שהעם כל כך מאמין לנביא, עד כדי, האמינו בנביאה ותאמנו, כן? מה? עוד לפני שהייתה ישועה. זה באמת סיפור מאוד מיוחד, דברי הימים ב', יש הרבה מה ללמוד פה בדברי הימים ב', פרק כ'. זה באמת נקודה מאוד יפה. אבל נראה לי שבאמת, רדו לה' כי טוב כי לא חזור, ממש מתלבש פה בתוך ה...